אני זוכרת שבהכל דבש כתבתי שיושבים כל המשפחה ביחד והילד אומר, אבל אנחנו נורמליים. וכולם מתחילים להתפוצץ מצחוק, וזה באמת היה נורא מצחיק בעיניי. אני כל כך לא התכוונתי לזה. חשבתי שאנחנו הארדקור. ועכשיו אני כאילו רואה, מה זה? חננות. וואי, רבים. אז בסדר, אמא קצת אסי דיין. אבל שטויות. צריך לכתוב סדרה חדשה כזאת, על Happy Big Family. האחים המקסימים, שבקשר ממש טוב, הם לא יורדים עליה יותר.